רגע, רק סליחה שנייה. זה באמת מדהים איך שאתם נשמעים. שנייה רגע, מה נעשה משהו כזה? יש לך פלאפון? בוא רגע שנייה. סער, בוא שב פה, תשים על וידאו. אפשר לעזוב את הפרוז'קטורים האלה? השניים האלה? כן, אופה, זהו, יפה. אז ככה תצלם. עכשיו תשמע מה אנחנו נעשה, אנחנו עושים וידאו, תעלה ליוטיוב אחר כך, טוב? איך אתה עושה? אתה מתחיל מפה, תסגור. אני אספור לך 3, 2, 1, ואז תתחיל. אתה מראה לי תמונות עכשיו? תשמע את וידאו, סער, עכשיו אני אספור 3, 2, 1, תתחיל, נעשה פתיחה. נתחיל לשיר, אז ככה לאט לאט תלך אליהם. את כל השיר ככה תצלם, ככה לאט לאט את כולם. רק שנסיים פה, טוב בסדר? אנחנו לא משרים את השיר פעמיים. יש לך טייק לחיים. חיים וחברות בחיאות כפיים לסער. מוכן? אני סופר 3, 2, 1. 3, 2, 1. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יקרה בנו, ולא יהיה ממה לחשוב. זה יבוא, מוכר חמוד על כף יד, זה יבוא, בטוח תמיד וחיכה שנבחין בו, וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתהפכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, להיות שלם, להיבצע. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו רגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה לי מה לחשוב. וזה יבוא, כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא, בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד, וחיכה שנבחין בו. זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתהפכו, והלב השומר לא ייפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתהפכו, והלב השומר יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם. זה יבוא כשלא הכל יתלכל אותנו, ולא הכל יקר למה שפתח לנו. חברים וחברות, בחיאות כפיים לסער. מחכים. חברים וחברות, מקזבלנקה, מרוקו, גיטרות, מרקה קור!